אנחנו במבחן השוואתי היום, שני אחים תאומים כמעט זהים. היונדאי טוסון והקיה ספורטאז' חולקים מנוע זהה, שלדה זהה ועוד רכיבים רבים אחרים. בעצם הדבר העיקרי שמבדיל ביניהם זה המראה. בדרך כלל אנחנו די אוהבים את העיצובים של פיטר שרייר, המעצב של קיה, אבל הפעם לא כל כך הצליח לו. תסתכלו על הגריל המגודל הזה, על צבירי הפנסים שבולטים פה מעל מכסה המנוע, כל העסק נראה פשוט מתאמץ מדי, לא מספיק הרמוני. העיצוב של הטוסון הנוכחי מוצלח בהרבה משל הדור הקודם ומוצלח באופן כללי. הוא מצליח להעביר את הרושם המסיבי הגדול ועדיין אלגנטי וזורם. הפנים של הספורטאז' עשוי היטב, החומרים עבים, רכים, הכל מורכב כמו שצריך, אבל התחושה היא קצת קודרת. פלסטיקה פה, פשוטה, הכל שחור, אין אופציה אחרת. אפילו הדשבורד הזקוף הזה נותן תחושה קצת כבדה. אין פה את התחושה הכלילה, תחושת הלייפסטייל שאנחנו מצפים לה ברכב פנאי. החומרים בתא הנוסעים של הטוסון פחות מרשימים. יותר נוקשים, פחות איכותיים. אבל המראה הכללי טוב יותר מאשר בספורטאז'. יש נגיעות של צבע במושבים, יש אופציה לצביעה דוגונית של הדשבורד שלא נמצאת כאן לצערנו, וגם כך, נגיעות הכסוף, השחור, פסנתר, נותנות אווירה איכותית יותר, מעט יותר עליזה. מבחינת אבזור, ההבדלים העיקריים הם שכאן מערכת המולטימדיה נחשבת תוספת בתשלום, ואין יציאת מיזוג למושב האחורי. היתרון הגדול ביותר של הספורטאז' בתחום האבזור נוגע לאבזור הבטיחות המתקדם. יש מערכת תיקון סטייה מנתיב, יש מערכת שבולמת אוטונומית במהירויות עירוניות, ויש גם הפעלה אוטומטית לאור הגבוה. הדמיון המכני בין הספורטאז' לטוסון בא לידי ביטוי גם בדמיון גדול מאוד באיך שהן נוסעות. מנוע 1600 בשתיהן זהה למעשה, ומספק ביצועים סבירים. מצד שני, בשביל לעקוף, לטפס בעליות, צריך למשוך את המנוע לסלט גבוה. זה בא לידי ביטוי גם בצריכת הדלק. שתיהן לא מצטיינות בתחום הזה. במבחן שלנו קיבלנו 9.5 קילומטר לליטר פחות או יותר, וזה פחות ממה שאפשר לקבל היום ממשפחתית מודרנית. הטוסון נעים יותר בכביש הבין עירוני, בעיקר בזכות בידוד רעשים טוב יותר. גם רעשי מנוע, גם רעשי כביש. מצד שני, הספורטאז' סופג קצת יותר טוב שיבושים עירוניים. אבל צריך להגיד את זה במפורש, שתיהן לא ממש מצטיינות בתחום הזה, ומציעות נוחות בינונית, אפילו בינונית מינוס, על כביש משובש. שתי המכוניות הן לא מכוניות ספורטיביות ולא מיועדות לנהיגה דינמית, אבל אם בכל זאת הגעתם לכביש המפותל, הספורטאז' תתגמל אתכם עם התנהגות שלדה קצת יותר חיה. מצד שני, לטוסון יש אפשרות לבחור בכפתור מצבי הנהיגה במצב ספורט, שנותן להגה משקל קצת יותר טוב. אבל עם צמיגים גבוהי חתך ומרכז כובד גבוה, שתי המכוניות לא ממש מצטיינות בתחום הדינמי. בשביל, כמו בכביש המהיר, טוסון מציע יתרון קל בזכות בידוד רעשים טוב יותר, אבל האמת שמדובר בהבדלים קטנים מאוד. עם הנעה קדמית בלבד או מרווח גחון בינוני, שתי המכוניות לא מצטיינות בשטח. אבל בכל מקרה, חשוב לזכור ששתיהן יגיעו רחוק יותר מהמשפחתית הממוצע. בקרב המשפחתי הזה, תוצאות צמודות מאוד, וזה לא באמת מפתיע. הביצועים זהים, המרווח זהה, הנוחות כמעט זהה, ובכל זאת יש הבדלים. הטוסון שקט יותר, קצת יותר מעודן בנסיעה בין עירונית, ולדעתנו גם נראה טוב יותר. הספורטאז' מהצד השני הציע שני יתרונות חשובים. אחד, יתרון מחיר של 5,000 שקל, והשני, חבילה מקיפה של אבזור בטיחות מתקדם. בזכות שני אלו, המנצח שלנו הוא הקיה ספורטאז'.